שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-29 ביולי. היה לנו יומיים לא רעים, יומיים של ככה מאגר מחודש של כוחות שיכולנו לאסוף, גם אם עדיין יש הרבה התמודדויות רגשיות, אבל היום, יום שישי, הוא יום שמתחיל עד הצהריים בצורה נהדרת, יש משושל השם, שזה זמן כיפי, תנצלו את הבוקר הזה, תנצלו את הצהריים לעשות דברים שמסמכים אתכם. כמה שנהיה יותר שמחים בזמן הזה יותר טוב, זה נכון לכל זמן, אבל כשיש משושל השמש, זה באמת זמן שאנחנו יכולים לסחוט ממנו את העסיס של החיים. אז לנצל אותו עדיף בחוץ, עדיף בכל מיני פעילויות. החל מהצהריים יש מולות לשבתאי, שזה זמן שאנחנו יכולים להרגיש כאילו קצת הסביבה לא תומכת בנו מספיק, או לא מעריכה אותנו מספיק, או קרירה, ומרובה לנפטון, ככה שאנחנו גם פגיעים מהרגיל. לשים לזה לב, ולאחר מכן הירח הופך להיות מרובע לצירים ו-150 לפלוטו. מה זה אומר? זה אומר, תנסו לא להתקע על רעיונות היום אחרי הצהריים, לא להיכנס לוויכוחים, דווקא להיות גמישים מחשבתית, להבין שאינפוט של אנשים אחרים יכול רק לשבח את התוצאות בסופו של דבר, את המסקנות שלנו בסופו של דבר. יש פה עניין עם פנאטיות וחוסר התגמשות שיכול להגיע אל השולחן, וזו הדרך לפתור אותו. מרקורי נמצא גם במרובה למרס, כוכב התקשורת שלנו, במרובה לכוכב המלחמה. אנחנו צריכים לשים לב מתקשורת שהיא לוחמנית או תוקפנית, להיות יותר רכים עם המילים שלנו בימים האלה באופן כללי. ויש לנו גם פה אספקט מאוד יפה בשמיים של סרס במשושה לווסטה, מחויבות מחודשת לדברים ש... חשובים לנו בחיים, שאנחנו צריכים לטפח אותם בחיים. אנחנו ככה חוזרים חזרה לעבודת גינון על הגן שלנו, וזה הרי מבורך. שיהיה לנו יום מוצלח, שבת שלום, ואנחנו נדבר מחר. כן, בועז פיילר, להתראות.